יד שרה, מכל הלב, לכל אחד. מתנדבים ומתנדבות יקרים, הנה אנחנו שוב בפרוס עלינו השנה החדשה. שוב אנחנו עומדים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו שנה טובה. שנה של בריאות, של שמחה, של נחת. נחת מכל מה שאנחנו עושים, מבני המשפחה, מכל מה שמסביבנו. היה לנו שנה לא פשוטה, לא קלה. שנה שבאופן ציבורי עמדנו במערכה, במלחמה. שנה שגם באופן אישי הייתה לי לא קלה, לא פשוטה. אבל ברוך השם אנחנו יוצאים אל המרחב, אל השנה החדשה. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. ואני מאחל לכולנו ומייחל שבעזרת השם נמשיך ונעשה למען העם בישראל. נפעל במסירות נפש, איש למען רעהו. כי רק אז נוכל לבוא אל הקדוש ברוך הוא עם ידיים מלאות ולבוא ולבקש שנזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה. שנה של בריאות, של שמחה ואושר. שנה טובה ומתוקה.